כאן היא גילתה קושי גדול ביחס לטכניקת השירבוט. היא ציירה מה שציירה ואמרה, הכל מחובץ, לא חופשי ומתרחב. אני חוזרת. כאן היא גילתה קושי גדול ביחס לטכניקת השירבוט. היא ציירה מה שציירה ואמרה, הכל מחובץ, לא חופשי ומתרחב. עתידה להיות המסר העיקרי. כיוון שמה שהיה נחוץ הוא שאבין את הדבר כמסר, והיא מוכן להניח לה להרחיב את הרעיון שהוא מביע. אין צורך שהקורא יעבור בקפידה על פרטיו הבאים של רעיון זה, איך אני מביא כאן את כולו מפני שהחומר כבר קיים. וחבל להשמיט את ההמשך ולהחמיץ את ההזדמנות לדווח על גילוי עצמי של מתבגרת בתוך ההקשר של מפגש מקצועי. אמרתי, זו את, נכון? היא אמרה, כן. אתה רואה שאני קצת ביישנית? אמרתי, כמובן, הרי את לא מכירה אותי ולא יודעת בשביל מה באת ומה אנחנו עומדים לעשות, והמשיך את המשפט ביוזנתה שלה ואמרה, יכולת להמשיך בזה. השרבוט איננו ספונטני. אני כל הזמן מנסה לעשות רושם כי אין לי מספיק ביטחון בעצמי. אני ככה כבר המון זמן, אני לא זוכרת שהייתי פעם אחרת. אמרתי, זה עצוב, לא? זו הייתה דרכי להראות ששמעתי מה אמרה, ושרגשותה התעוררו בגלל המשמעויות של מה שסיפרה לי. עכשיו הייתה שר בתקשורת איתי, ולאותה לפרוס את עצמה, לגלות את עצמה לעצמה ולי. המשיכה. זה טיפשי, מטומטם. כל הזמן אני מנסה לגרום לאנשים שיאהבו אותי, שיכבדו אותי, שלא ילגעו לי. זה אנוכי. הייתי יכולה להפסיק עם זה, אם הייתי מנסה. ברור שזה בסדר אם אני מנסה לשעשע אנשים והם צוחקים, אבל כל הזמן אני יושבת וחושבת איזה רושם אני עושה. אני עדיין עושה את זה, מנסה להיות הצלחה מסחררת. אמרתי, אבל כאן, עכשיו את לא כזאת. היא אמרה לא, כי זה לא משנה. אתה נמצא כאן כנראה כדי לגלות מה הבעיה, ולכן אתה גורם שלא יצטרך לעשות את כל זה. אתה רוצה לברר אם משהו לא בסדר. אני חושבת שזה שלב, זו רק התבגרות. אני לא יכולה לעשות כלום נגד זה, ואני לא יודעת למה. שאלתי, איך את רואה את עצמך בחלומות שלך? אני מדמיינת לי את עצמי שלווה, מאורגנת, לא עושה עניין. הצלחה גדולה, מושכת מאוד, רזה, עם זרועות ורגליים ארוכות, בשיער ארוך. אני לא מציירת יפה. אבל אני הולכת ומנופפת לי בתיק. אני לא נבוכה וביישנית. עשר. מנסה לצייר. בחלומות שלך, את זכר או נקבה? בדרך כלל אני בת. אני לא חולמת על עצמי כבן.
אני לא רוצה להיות בן. היו לי מחשבות איך זה להיות בן, אבל לא משאלה כזאת. לגברים יש כמובן ביטחון עצמי והשפעה, והם מגיעים רחוק יותר. איבטנו באיש שבציור 6. והיא אמרה, הוא נראה כאילו חם לו, וזה יום שמש. הוא עייף ונח, מועך את האף על המיתרים, או שהוא מדוכא. שאלתי אותה על אביה. אבא לא אכפת לו מעצמו. הוא חושב רק על העבודה שלו. כן, אני אוהבת אותו ומעריצה אותו מאוד. אחי יש לו מסך בינו ובין אנשים, הוא נחמד וידידותי ומתוק, הוא לא מגלה מה הוא חושב. הוא מדבר רק דיבורים כלילים, הוא נהדר ומצחיק נורא ואינטליגנטי. אם יש לו צורות, הוא שומר אותן לעצמו. אני ההפך ממנו. אני מתפרצת לחדרים של אנשים ואומרת, אוי, אני כל כך אומללה וכל זה. גם אם אמא את יכולה לעשות את זה? כן, בטח. אבל בבית הספר אני יכולה להשתמש בחברים שלי. בנים יותר מבנות. החברה הכי טובה שלי היא בת שהיא כמוני, אבל יותר מבוגרת. היא יכולה תמיד לומר, בדיוק כך הרגשתי בשנה שעברה. הבנים לא אומרים דברים, הם לא אומרים שאני טיפשה. הם נחמדים והם מבינים יותר טוב. רואים שהם לא צריכים להוכיח שהם גבריים. החבר הכי טוב שלי הוא דיוויד. הוא די מדוכא. הוא יותר צעיר ממני. יש לי המון המון חברים, אבל רק מעט חברים אמיתיים שאפשר לסמוך עליהם שיהיו נאמנים. שאלתי אותה על חלומות אמיתיים, חלומות של שינה. בדרך כלל הם מפחידים. יש חלום אחד שחלמתי כמה פעמים. ביקשתי ממנה שתצייר אותו. החלום החוזר. הרקע כולו מציאותי ודומה לבית שלנו. גדר שיחים גבוהה. מאחורי הגן ורדים. אני חוזרת, הרקע כולו מציאותי ודומה לבית שלנו. גדר שיחים גבוהה. מאחורי הגן ורדים. שביל צר. גבר אחד רודף אחריי. אני רצה. הכל חי נורא, יש בוץ. כשאני פונה בפינה, אני כאילו רצה בתוך סוכר דביק. אני לא נראית זוהרת בכל זה. הרקע כולו מציאותי ודומה לבית שלנו, גדר שיחים גבוהה, מאחורי הגן ורדים. שביל צר. גבר אחד רודף אחריי. אני רצה. הכל חי נורא. יש בוץ. כשאני פונה בפינה, אני כאילו רצה בתוך סוכר דביק. אני לא נראית זוהרת בכל זה. לאחר זמן הוסיפה. הוא גדול ושחור. לא קושי. הוא מבשר רעות. הרקע כולו מציאותי ודומה לבית שלנו, גדר שיחים גבוהה מאחורי הגן ורדים, שביל צר, גבר אחד רודף אחריי, אני רצה, הכל חי נורא, יש בוץ. כשאני פונה בפינה, אני כאילו רצה בתוך סוכר דביק. אני לא נראית זוהרת בכל זה. לאחר זמן הוסיפה, הוא גדול ושחור, לא קושי, הוא מבשר רעות, אני מבועלת. לא, זה לא חלום מיני. אני לא יודעת מה זה. עוד חלום מהזמן שהייתי צעירה יותר, אולי בת 6. זה הבית שלנו. אני מציירת אותו מהצד.
אבל לא ככה הוא נראה בחלום. You getting fresh with me? That's what you said about my room, wasn't it? Said you wouldn't let her rent it, didn't you? But she did. משמאל, יש גדר שיחים. המתעכלת לכיוון הבית. מאחוריה יש עץ. זה הבית שלנו, אני מציירת אותו מהצד, אבל לא ככה הוא נראה בחלום. כאן משמאל יש גדר שיחים המתעכלת לכיוון הבית. מאחוריה יש עץ. אני נכנסת בריצה ועולה במדרגות. ובארון יש מחשפה. אני נכנסת בריצה ועולה במדרגות. ובארון יש מחשפה. כמו בסיפור ילדים, יש לה מטאטא ואווז. אני נכנסת בריצה ועולה במדרגות, ובארון יש מחשפה. כמו בסיפור ילדים, יש לה מטאטא ואווז. היא עוברת על ידי ומסתכלת לאחור. יש מתח בחלום, הכל מזמזם, זה השקט. אתה מצפה לרעש, אבל אין שום רעש. יש אווז גדול ולבן בארון. אבל הוא גדול מדי בשביל הארון הקטן הזה. הוא לא יכול להיות בו באמת. כאן לשמאל יש גדר שיחים ומתעכלת לכיוון הבית. מאחוריה יש עץ, אני נכנסת בריצה ועולה במדרגות ובארון יש מחשפה, כמו בסיפור ילדים. יש לה מטאטא ואווז. היא עוברת על ידי ומסתכלת לאחור. יש מתח בחלום. הכל מזמזם, זה השקט. אתה מצפה לרעש, אבל אין שום רעש. יש אווז גדול ולבן בארון. אבל הוא גדול מדי בשביל הארון הקטן הזה. הוא לא יכול להיות בו באמת. הדרך לגדר השיחים שהתעכלה לכיוון הבית הייתה במורד הגבעה. הגבעה שאהבתי לרדת ממנה בריצה כי היא תלולה כל כך. ואתה נזרק למטה ומאבד שליטה. בכל צעד שמחשפה פסעה, נעלמה המדרגה שמתחתיה. ולכן לא יכולתי לרדת ולהתרחק ממנה. דיברתי על כך כחלק מיחסיה עם אמה כפי שהם קיימים בדמיונה. היא אמרה, יכול להיות. אבל אולי אפשר להסביר את זה. באותו הגיל הייתי מספרת לאימא שקרים כל הזמן. גם היום אני מספרת שקרים, אבל משתדלת מאוד לעצור את עצמי בזמן. כאן היא מתכוונת את תחושה של דיסוציאציה. ייתכן גם שמובעת כאן ההרגשה שרומתה. שאלתי אם גם הייתה סוחבת דברים, והיא אמרה, לא, לא הייתה בעיה כזאת. אחר כך הביאה דוגמאות לשקרים שלה באותו הזמן, וכולם היו קשורים לעבודות בית. ניקיתי את החדר שלך, שטפתי את הרצפה וכיוצא בזה. שיקרתי כל הזמן, למרות שאימא ניסתה לתת לי הזדמנויות רבות להודות ששיקרתי. גם בבית הספר שיקרתי הרבה, בקשר לשיעורי בית. אני לא מתאמצת, אתה מבין? בשליש הקודם הייתי מאושרת, אבל בשליש הזה אני אומללה. נדמה לי שאני גדלה מהר מדי. טוב, לא מהר מדי, סתם גדלה. אני גדלה בשכל ובהיגיון הרבה יותר מהר באשר ברגש. מבחינה רגשית נשארתי מאחור. שאלתי אותה על הווסת, והיא אמרה, כן, כן, לפני יובלות. כאן אמרה שרה, דבר שנשמע חשוב ברגע שאמרה אותו. ייתכן שבדבריה אלה הייתה קרובה יותר מתמיד לתאום הצבא. אני לא יכולה להסביר, אני מרגישה כאילו אני יושבת ועומדת על קצה של מגדל כנסייה. אין שום דבר מסביב שישמור עליי מליפול, ואני חסרת אונים. אני בקושי מצליחה לשמור על איזון. אני מרגישה כאילו אני יושבת ועומדת על קצה של מגדל כנסייה, אין שום דבר מסביב שישמור עליי מליפול ואני חסרת אונים, אני בקושי מצליחה לשמור על איזון. הזכרתי לה, אף שידעתי שאינה זוכרת זאת, שהיא השתנתה כשהייתה בת שנה ותשעה חודשים.